Кент, але подаде. משטרה. במהלך השנה האחרונה משטרת ישראל פעלה באופן סמוי כנגד סוחרי האמל"ח והסמים בתחומי המחוז הצפוני ובעיקר במגזר הערבי. שוטרי המחוז פשטו על בתיהם של סוחרי האמל"ח והסמים תוך איסוף ראיות איכותיות והביאה למעצרם. אתה עצור בחשד לקשירת קשר לביצוע פשע. עיקר הפעילות הייתה הפעלת סוכן סמוי שהצליח לחדור לשורות העבריינים ולרכוש מהם אמצעי לחימה רבים ומגוונים. אנו נמשיך להילחם בכל האמצעים העומדים לרשותנו עד לניצחון והכרעה כנגד אותם עבריינים ומחוללי פשיעה. מצב מעצר, אוקיי, כרגע אתה עצור על החזקת נשק. אני מפה פונה במסר לחברה הערבית. אנחנו שוטרי המחוז הצפוני נלחמים למען החיים שלכם, נלחמים למען הביטחון שלכם. ותאמינו לי, זו לא משימה פשוטה. שוטרי המחוז הצפוני עושים את מלאכתם בנחישות, במוטיבציה ומתוך סיכון חייהם, כדי להעניק לכם, החברה הערבית, ביטחון טוב יותר, כי מגיע לכם ביטחון טוב יותר. במהלך השנה וחצי האחרונות הופעל במחוז הצפוני סוכן שהפעיל 34 חשודים בעבירות חמורות של אמל"ח וסמים. בתחום המאבק בפשיעה במגזר הערבי, אנחנו משקיעים את מיטב המשאבים והאמצעים העומדים לרשותנו ומטפלים באופן נחוש ובלתי מתפשר בגורמי הפשיעה בחברה הערבית. עם הברק בעיניים וגב זקוף, אנחנו נחזק את אמון הציבור ושכל אחד מכם יקבל את הכבוד הראוי לו. בשנים האחרונות וביתר שאת בחודשים האחרונים מתחולל מאבק קשה של המשטרה בפשיעה ובפשיעה המאורגנת שמרימה את ראשה ופוגעת בחזרה מתוך תקווה שהמשטרה תוריד פרופיל. פיצוח הסוכן הבוקר ופענוחים ומעצרים נוספים שאני יודע שנמצאים בקנה הם ביטוי לתשובה שלנו לעולם לא. זהו נדבך מרכזי בשינוי אותו אנו מבקשים להוביל בתקופה האחרונה. גם תדמית השוטר והמשטרה תשתפר מכך באופן דרמטי. יישר כוחכם, המשיכו כך. תודה.